מכבדים את החתן הכהן לקרוא בתורה בכבוד ראשון. השם עמכם. ברכך השם. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, אשר אדוני אלוהיך נותן לך לשבתך, ושפטו את העם משפט צדק. לא תטה משפט, לא תכיר פנים, ולא תיקח שוחד, כי השוחד יעבר עיניך חכמים, ויסלף דברי צדיקים. צדק צדק תרדוף, למען תחיה וירשת את הארץ, אשר אדוני אלוהיך נותן לך. חזק וברוך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורתו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. חזק וברוך. הגאולתי מכל הוריי ואת הנערים ואת הורי בן שלי בשם עבודה אברהם ויצחק, ויתגו לרוב בקרב ארץ את הנער היקר הקוראים לך לידור כהן בן אמא בן מירי, השם ישמרו וחייהו וגדלו לתורה יזכו לחוקתו, חיי אבי ואמו יצליח בלימודיו ויעשה נחת רוח להוריו, כל מי שלא תיבול לטובה, אמן. אמן. ברוך שתתרני מעונשו של זה. מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. בביא יעלה בכבוד.